הפקולטה למדעי הרוח, לשאת את דבריו בשם המסיימים. בבקשה, דוקטור פייזר. נראה לי שהדבר הראשון שדיקני הרוח צריכים ללמוד מדיקני הטבע, ואיך נותנים שמות למחלקות כמו שצריך. נשיאות נכבדה, מנחים, בני משפחה וחברים. הפכנו במילים, הפכנו והפכנו, גיהצנו סימני שאלה, כופפנו סימני קריאה, נטפלנו לפסיקים שאינם במקומם, איבדנו נתונים, טפטפנו מרק על שאלונים, מעדנו על מחשבי על, ניפצנו כמה חרסים, התעטשנו לתוך צלחת הפטרי, והכנסנו בטעות את העכברים הזכרים לכלוב של הנקבות, בדיוק שהתחיל להחשיך. וזה רק בתואר הראשון. בניגוד למקובל לחשוב, מה שמשך אותנו למחקר לא היה רק, ואפילו לא בעיקר, הסיפוק שבמציאת פתרונות. מה ששאף אותנו פנימה היה התענוג שבחיפוש. זאת הייתה עבודת בילוש לכל דבר, כולל רמזים מתאים בזירת הפשע, עדים משוחדים ולא מהימנים, הצלבת גרסאות והתחקות אחר חוטים דקים של סיבות, נסיבות ומטעמים מזויפים. לא בוצעו מעצרים. די מהר גילינו שכדי להגיע להישגים אין די ברעיון כביר או בהברקה נדירה, למרות שזה לא מזיק. אבל חשובים לא פחות, ולעיתים אפילו יותר, היו כושר ההתמדה, ההתעקשות, המלאכה הסיזיפית של חיטוט וברור ושיפור וניקוי וניעור וניטור וכתיבה ועריכה ומחיקה ותאייה ובהייה ושגיאה. התמכרנו למשחק הזה, צללנו לתוך נבחי הידע, ובסלילה הזאת הייתה גם, יודע לאמת, גם בריחה. ברחנו לכמה רגעים מהבלי העולם הזה ומצוקותיו, ועברנו לעולם אחר, מקביל, שחוקי הכבידה בו הם שונים, והמדרכות בו בנויות אחרת, מבחינה אפיסטמית זאת אומרת. עולם שבו עיקר התנועה מתבצע דווקא בישיבה, ושהסכנה העיקרית בו היא לא להגיד שטות, אלא להגיד משהו נכון, אבל באיחור של מאמר. עולם שהשפה שלו היא מעט משונה, עובדה שקצת העיבה על הניסיונות לקשור איתנו שיחה בארוחות משפחתיות. אבל כמו שמוכיחה חוברת הטקסט הלבנה שמסתובבת פה, אולי עיינתם בה, היו כנראה משפחות שבהן המצב היה חמור בהרבה. אז הייתה שם גם בריחה, אבל היה לה תפקיד. כי הייתה לנו אחריות מיוחדת, מקצועית, אישית, כזאת שדרשה את כל המשאבים שיכולנו לגייס, אחריות על ייצור הידע עצמו. ודווקא השגיאות שעשינו בתחילת הדרך, הבהירו לנו שהיכן שנעגל פינה, היא עלולה להישאר כך, מעוגלת. מידע שנשמיט יישאר שמות. לדאוג שהידע שאנחנו מייצרים יהיה גם תקף וגם שלם, זה לא היה אתגר של מה בכך. בספק אם היינו עומדים בזה, לולא קיבלנו הנחיה שהייתה בלתי מתפשרת, ובה בעת מגוננת. למנחים שלנו זאת ההזדמנות לומר, כדי לעשות את הדברים כמו שצריך, היינו זקוקים לבקרה והכוונה. אבל כדי לרצות לעשות אותם מלכתחילה, היינו זקוקים להשראה. אתם נתתם לנו גם את זה וגם את זה, ועל כך אנחנו חייבים לכם תודה. אז שקענו במחקר, אבל בלי הרבה אשליות. ידענו שמה שאנחנו עוסקים בו הוא לא יותר מכמה אטומים של מימן בתוך אוקיינוס גדול, והשתדלנו לא לשכוח גם שידע אקדמי אינו חזות הכל, ושבעולם שמחוץ למעבדה או לארכיון או לחפירה מתרחשים דברים אחרים מכל מיני סוגים. יש שם צחוק ותשוקה וצליל וריקוד וחיתולים חד פעמיים וכמויות מסחריות ותאווה ופיוט והרבה מאוד אי סדר וגם לא מעט מצוקה וכאב, כאב שלא קשור להערות שוליים חסרות. ועכשיו, ממש לפני 10 דקות, הבריחה הגיעה לסיומה. התואר שקיבלנו, התואר שהמוסד הזה העניק לנו, לא מקנה לנו למרבה הצער שום זכויות, אפילו לא הנחה בכניסה לספרייה.
אבל הוא כן מטיל עלינו מחויבות כיחידים וכקבוצה, להתבונן היטב סביבנו, להישיר מבט אל פניה ואופייה של החברה בה אנו חיים, ואל יחסה הן אל הפרט והן אל החברות הסמוכות לה. ולא להתבונן בלבד, אלא גם לנקוט עמדה ולפעול. כי במקום שבו אנו נשתוק, שתיקתנו תשמע היטב. והיכן שנשאר שלובי ידיים, ידיים אחרות יוחזו בהגאים, במקרה הטוב, או במוטות, במקרה הפחות טוב. אנחנו נכונים לאתגר הזה. גם דוקטור לפילוסופיה הוא בכל זאת דוקטור. והוא, או סביר יותר היא, עדיין רוצים לרפא איזושהי מחלה. שיקול הדעת המוסרי שלנו לא בהכרח משוקלל יותר משל אחרים, אבל היו כמה תובנות שרכשנו בשנים האלה, שבעזרתם כל אחד מאיתנו יכול לשרת את הכלל. למשל, הידיעה שבכוחנו לשנות את האופן שבו העולם מסודר, לגלות פתרונות חדשים לבעיות ישנות, לא רק לערער על מוסכמות, אלא גם להציב להן אט-אט ובזהירות חלופות. ובה בעת המודעות התמידית, דווקא לכמה מעט אנחנו יודעים. הכרת המוגבלות שלנו כבני אדם והארעיות של תמונת העולם שגיבשנו. ובתווך בין אלה, ההכרה בכך שאיתור התשובות לשאלות שמטרידות אותנו תובע יותר מכל דבר אחר, הקשבה וסבלנות. כאמור, חונכנו לחשוד במרות, לפקפק בטקסים, להטיל ספק בסמכות, אבל אנחנו צינים רק עד גבול מסוים, כפי שנעיד באופן ברור הפונפון שיושב לנו על הראש. אז ברגעים האלה, כשהציניות שלנו מושהת, אפשר לומר את הדברים כהווייתם. העבודה שעשינו מעידה משהו עלינו. אנחנו מאמינים עיקשים ביכולתה של רוח האדם לכונן מציאות חדשה. נשמע כמו רעיון לא רע לפוסט-דוקטורט. תודה רבה. לא היה שלם אם לא היינו מודים למי שעמל קשה כדי שהערב הזה, הטקס הזה יצליח.